היי, אני מטר דורפמן, אני בת 14, מכיתה ט', לומדת בגאון הירדן. קוראים לי טל עזרילוס, אני לומדת באור דתי בית שאן. קוראים לי מיכאל גריג'יאק, אני לומד בישיבה התיכונית באור דבריה. קוראים לי ליאל נגר, אני מכיתה י'1, אור דרסקי עכו. דואל מקיאס, אני לומד באורט כללי בית שאן. אני אביה בן חמו, ואור במעלה טבריה. קוראים לי עדי, אני לומד בבית ספר שקד שדה אליהו. פולה סוכנקי, מבית הספר נופרים בגליל טבריה. נאורה יוסף, אני לומד בישיבה התיכונית בבית שאן. קוראים לי שוהם בן נון, אני מבית ספר עמית קנדי בעכו. צרי בלנק, באולפנית טבריה. פרויקט המכונה המופלאה זהו פרויקט שבו מציגים כל חברי הכיתה מכונה שבה מופעלת על גלגולים של אנרגיה ועקרונות פיזיקליים. אז מה שיקרה בעצם, הצנצנת הזאת תיכנס לתוך הכלי, עכשיו מה שיעלה את מפלס המים. נפגשנו בהתחלה בכיתה, פה, עם שני קצינים. הם לימדו אותנו כל מיני עקרונות פיזיקאיים, כימיים, וסיפרו לנו בעצם מה הולך לקרות. בהתחלה מאוד נלהבנו, ראינו את הסרטונים, זה באמת עניין אותנו, ותוך כדי זה אפילו גם נתן לנו איזה אתגר, אפילו לנסות ולהתעלות על מה שראינו שם. בשלב הראשון התחלקנו לקבוצות. התחלנו לגבש רעיונות, כל מיני דברים שלא ידענו כאילו מה יוביל למה. זה היה קשה, כי היינו הרבה ילדים ולכל אחד היה רעיון שונה. לא היה תלמיד שהעלה רעיון ואמרנו לו ישר, זה לא טוב, אנחנו לא עושים את זה. כל ילד הביא את כל מה שיש לו בבית, כל האגרנות שלו נכנסה לפה. התחלנו לחשוב מה עושים, רעיונות, לוח. כל רעיון היה עונה לנו על משהו אחר. אם היה לנו תחנה שאמורה להעלות אותנו למעלה, אז אנחנו ידענו שהיא צריכה להיות על הרצפה. אם היינו צריכים שבובה תיפול מלמעלה, ידענו שמשהו צריך להפיל אותה. זה עזר לי לפתח את החשיבה שלי, את הרעיונות שעולים לי לראש. לא לחשוב בקופסה, לחשוב מעבר. העקרונות שבאו לידי ביטוי במכונה, זה בעצם היו פה תגובות כימיות. כוח המשיכה של הגובה. עוד עיקרון פיזיקלי שהשתמשנו בו זה חוק המנוף. שיווי משקל, יש הצפה, מתיחה. המרות אנרגיה מאנרגיית גובה לתנועה, וגם יש פה גם מערכת מצומדת, שזה צד אחד מפעיל את השני. אם זה תנע, שזה לדוגמה, אני יכולה להגיד עיקרון פיזיקלי שעדיין לא למדנו, היה מאוד מעניין ללמוד אותו גם תוך כדי, לראות באמת איך זה עובד, חוץ מבעצם לקרוא, כאילו ללמוד את המשפט עצמו, אלא גם לנסות אותו, באמת כמו שפיזיקאים גדולים עשו ובאמת הגיעו להישגים. חוק הכלים השלובים, חוק המנוף, גלגלות, מומנט, לייזר, הרבה בקיצור. שלב שלה לצאת את הסבלנות, אורך רוח, לא להתייאש, לשמור על אמונה ולאט לאט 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 עד שהכל עובד, בסדר? יאללה. כשהגיעו הקצינים, זה בהתחלה נראה קצת מוזר שהגיעו אנשים מהצבא לעזור לנו עם פרויקט כזה, אבל מהר מאוד התחברנו אליהם ועשינו איתם עבודה משותפת, שיתוף פעולה, הם עזרו לנו. הם פתחו לנו דלתות של רעיונות שלא היינו חושבים עליהם בחיים. הם שינו את כל הפרספקטיבה שלי על הנושא הזה, כאילו אני כנראה ארחיב בזה, אז תודה לכם. הם נתנו לי מלא השראה לגבי העתידים, לעשות עתודה. בהתחלה חשבתי שזה יותר קשה ושלי זה עצמי זה לא מתאים, אבל גיליתי שגם בתוך עתודה אתה משפיע המון ואתה תורם לצה"ל. אני בעיקרון רוצה ללכת לתחום ההנדסה, בגלל זה אני גם עושה אלקטרוניקה פיזיקה. אני חושבת הנדסת חשמל לבינתיים, בגלל זה אני גם רוצה להמשיך בעזרת השם שאני אסיים י"ב למסלול של העתודה. שני האחים שלי הגדולים הם גם בוגרי קדם עתידים. אחי הגדול הוא עכשיו באוניברסיטת תל אביב, לומד הנדסת מכונות. הוא גם עזר לנו, ועכשיו תורי, והגיע הזמן שגם אני אהיה חלק מהפרויקט הגדול הזה. אני חושב שבזכות המכונה המופלאה הזו גיליתי דברים שונים בי שלא הכרתי בהם עד עכשיו, את כל הקטע של היצירתיות, של הפיתוח של דברים, לקחת יוזמה, מנהיגות. לעבוד כצוות, לעבוד כקבוצה, לשלב את כל הרעיונות של כולם. ממש נהניתי מהתהליך, כן. כאילו לבוא לפה וזה הרגיש לי כמו יום עבודה, כמו שעובדים בקיבוץ אצלנו, אתה בא, נותן את כל מה שיש לך, יש חברים, אתה ממש יוצר לך סוג של משפחה שנייה למשך כמה ימים. אנחנו כבר כל כך הרבה שעות נמצאים בחדר הזה, שאנחנו מכירים אחד את השני הכי טוב שאנחנו יכולים. אף פעם לא נשארתי בבית ספר עד 8 בערב. רק בתור מטרה אישית, זה הם גרמו לי לעשות את זה. לתת הכל מעצמי בשביל מטרה אחת. אנחנו מאוד מרוצים מהתוצאה. אנחנו גאים בעצמנו.